עוסקים בתרבות חומרית, מבנים, כלים, שאריות מזון, דברים מוחשיים שבני אדם השאירו אחריהם. חפירות שילה לזכר שילה הר אבן הזמינו אותנו הארכיאולוגים לחשוב על תרבות מכיוון אחר. כששילה טבע את המושג תרבות מנצחת מלחמות, הוא כמובן לא התכוון לתרבות חומרית, אלא להיבט החברתי והרוחני של המילה, ובהקשר של התרבות שלנו היום, כאן ועכשיו, שמוגדרת על בסיס העבר המשותף ויונקת ערכים ימי קדם. מהממצא החומרי קצת קשה ללמוד על היבטים רוחניים של בני התרבות שהשאירו אותם, ובשביל זה אנחנו פונים אל המקורות הכתובים, במקרה שלנו התנ"ך, שמבטא היטב תרבות ורוח. מהסיפור על הזמנת בני בנימין לשילה כדי לאחות את הקרע בעם אחרי פילגש בגבעה ומלחמת האחים, אפשר ללמוד על יכולת הקבלה של אנשי שילה. הם היו מסוגלים לתת לשבט בנימין תחושת שייכות לעם, למרות כל מה שקרה. תכונה הכרחית במעבר משבטים לעם, תכונה שאפיינה גם את שילה ביחס לחברים ולפקודים באזרחות ובצבא. שילה השתדל להעביר לחיילים שלו את הערך של הערבות ההדדית. תרבות מנצחת מלחמות כשאנחנו מבינים שכולנו עם אחד, אפילו אם יש פערים עצומים בינינו. תקופת הברזל אחת, התקופה שבה שבטי ישראל התגבשו לעם, היא המעניינת והמסקרנת ביותר עבור כל החוקרים שעוסקים בשילה. ואם מישהו יגיד לכם אחרת, אל תאמינו לו. לפני 7 שנים פתחנו את החפירה בשטח אל אחת, והתיימרנו למצוא את חומת העיר מתקופת הברונזה התיכונה. אתם יכולים לראות פה איפה זה אל אחת. אולי זו תמונה קצת יותר מבהירה בשטח הדרומי-מזרחי של האתר. את החומה לא מצאנו, אבל הרגשנו בני מזל, כי במקום למצוא חומה, מצאנו בית מגורים עשיר בממצאים מתקופת הברזל. אפשר לומר שחיפשנו מלוכה ומצאנו אתונות, אבל היינו מרוצים מאוד. בדרך כלל ארכיאולוגים מאוד אוהבים למצוא דווקא שרידים של מבני ציבור, של דברים ככה בומבסטיים וגדולים. אבל ברגע שמצאנו פה ממצא בית מגורים בסך הכל, אבל כל כך עשיר וכל כך משמעותי בגלל התקופה שאליה הוא שייך, זה מאוד היה לה משמעותי. אז ככה נראה השטח לפני שהתחלנו את החפירות הקודמות, כן, אני מדברת עליכם לפני 7 שנים. חשבנו שאם נעשה כאן חתך לאורך המדרון של התל, איפשהו ניפול על החומה. אבל כמו שאמרנו, חומה לא, בתוך כדי העונה לא מצאנו את החומה, בערך 40 סנטימטר, מה? בערך 40 סנטימטר מתחת לפני השטח כבר חשפנו קנקנים, קנקני שפת צווארון רבים מאוד. ולא רק קנקנים, גם כלים אחרים רבים ומגוונים. זה היה באמת עונה עם ממצא מאוד מאוד עשיר. והנה ככה נראה המבנה בעצם, שבתוכו כל הכלים. כשאנחנו הבנו שאנחנו חשפנו את הקיר הצפוני שלו, הנה זה הקיר הצפוני, הבנו את התוואי של הקיר המערבי, הקיר הדרומי לא שרד, זה היה ברור שהוא נסחף במדרון, אבל רצינו מאוד לברר איפה הקיר המזרחי. ועם התקווה הזאת הגענו לעונה הנוכחית. אז בדיוק איפה שהם רואים שם למעלה את הסימן שאלה הזה, זה המקום שבו פתחנו את אחד הריבועים. והנה, אפשר לראות את זה בעוד מבט, את כל המבנה אחרי שהוצאנו את הכלים. שוב, הקיר המזרחי, המערבי והדרומי שנסחף, והמזרחי שעדיין לא חשפנו. אמרנו שבזמן החפירה לא מצאנו את החומה, אבל אחרי החפירה היו לנו כמה תובנות. בעצם במהלך כל העונה חשבנו שאולי החומה מסתדרת פה למטה עם כל הבולדרים והאבנים שהיו שם, ורק אחרי החפירה בניתוח ובמחשבה מה שמצאנו, הבנו שבעצם יש לנו פה מבנה מאוד דומה למבנה שחשף פינקלשטיין במערב התל, המבנים שמכונים בתי המחסנים. גם שם יש בנייה כזאת די דלה, ריצוף שהוא חלקו ריצוף אבנים, כמו שאתם רואים פה, וחלקו פשוט איזושהי שכבה לבנה מאוד מאוד מהודקת שקשה לחדור אותה. גם שם היו המון ממצאים, בעיקר קנקני שפת צווארון, אבל גם ממצאים אחרים, הרבה מאוד אבני ריחיים, הרבה מאוד כלים רבים ומגוונים.
וגם שם היו לנו, היו כאלה, אתם אומרים את הבנים השלוחות האלה? אני הזכרתי שיש לי את זה במצגת. אז האבנים האלה זה בעצם אבנים שטוחות שהם היו בסיסים לעמודים, עמודי עץ, שהחזיקו את התקרה, בדיוק אותו דבר יש לנו גם שם. וכל זה גרם לנו לחשוב שרגע, בעצם אם יש לנו את זה שם, אז בעצם אולי אנחנו גם דומים מבחינת המיקום שלנו, כמו ששם המבנה חפור בתוך החלקלקה, בנוי אחרי חפירה אל תוך החלקלקה, כנראה שגם ככה זה מה שקורה כאן, מה שאומר שאת החומה אנחנו צריכים למצוא מצפון למבנה, כן? זאת אומרת, אנחנו, המבנה הזה בנוי מחוץ לעיר. ולכן לפני שנתיים פתחנו שטח חפירה כאן למעלה, כדי לברר אם באמת זאת החומה, ובעצם הרצפה של המבנה זו החלקלקה שפולסה ונחתכה לצורך המבנה. והנה, זו תוצאה של החפירה מצפון למבנה, אתם מזהים? יש זה... לייזר אז זה המבנה עם כל הכלים שמצאנו, וכאן מצפון פתאום מצאנו את החומה, אבנים מאוד מאוד גדולות שיוצרות פה קיר עבה. האם זה החומה? היה לנו תחושה טובה שכן, אבל אמרנו שגם את זה צריך לברר, וכל המילוי הצהוב לבן הזה פה זה בעצם חומר שיער ואז, שזה חומר של חלקלקה שנגשה אל החומה. אז מה הייתה המטרה של העונה? שתי מטרות, דבר אחד, למצוא את הקיר המזרחי של המבנה, ודבר שני, למצוא את המשך החומה. ככה נראית החפירה שלנו בתום העונה, אז כמו שאתם רואים, אנחנו חפרנו פה ממזרח לחפירה הישנה, וממש בשבוע הראשון, בריבוע הזה, שהוא צמוד למבנה הקודם, אנחנו ראינו המון המון אבנים שהבנו שזה בעצם מפולת, אבל בתוך המפולת הזאת, אתם רואים את הקיר הזה? זאת שורת אבנים שאפשר היה לזהות עם עין של ארכיאולוג מזהה, נראה לי גם אתם הייתם מזהים. ואז ראינו את הקיר הזה, ראינו שהוא ניגש פה אל קיר צפוני, שהוא בעצם המשך של הקיר ההוא של אותו מבנה, אבל הקיר ממשיך גם כאן. מעבר למבנה, וגם פה בריבוע הבא בתור. זאת אומרת שיש לנו פה מבנה נוסף, לא רק שחשפנו את הקצה של המבנה, אלא חשפנו עוד מבנה, אז אנחנו צריכים לחפור עוד עונה כדי למצוא גם את הגבולות של המבנה הזה. והתחלנו בעצם במשך כל העונה הזאת לקלף את כל אבני המפולת האלה כדי להגיע ולראות את החדרים, והנה אחד החדרים, זה החדר שצמוד למבנה, זה המשך של המבנה הישן. בקטע הזה יש לו שוב ריצוף של לוחות אבן. הגושים האלה שהשארנו פה זה גושים של לבנים, מצאנו חומר לבנים, אנחנו השארנו אותו לשם לחפירה, למחקר עתידי, שחשוב שזה יהיה באתרו. וזה, אם נסתכל על זה רגע קצת מרחוק, אז אתם יכולים לראות שזה ממש, הפינה הזאת היא ממש המשך של כל המבנה הזה שמצאנו. ומה עם כלים? אז קנקנים שלמים לא מצאנו שם, בגלל המפולת. המפולת גרמה לריסוק. בתוך המפולת ראינו הרבה מאוד חרסים, ויש תחושה של פוטנציאל רפאות גבוה. אני בעצם מספרת לכם פה על מה שמצאנו עד אתמול, אז התמונה עדיין לא בהירה לכל ההיבטים, אבל מספרת לכם מה שאנחנו יודעים בנקודת הזמן הזו. אז זה לגבי חשיפת המשך המבנה. והנה, רואים את זה בעוד מבט. אז אנחנו עכשיו כבר יכולים להגיד איפה הקיר המזרחי, ואנחנו גם יכולים להגיד שיש לנו מבנה נוסף ממזרח למבנה הזה. השורת אבנים הנחמדה הזאת שהייתה לנו בסיסי העמודים, אז אנחנו עכשיו גם רואים את ההמשך שלה שמגיע לכאן. הסקים האלה זה פשוט בנקט שהשארנו בינתיים, עוד לא פירקנו, זה היה מחוץ למהלך החפירה ולניתוח השכבות. אז זה קצת מטעה, אבל בעצם המבנה ממשיך גם לכאן. זה לגבי החדר שמצאנו ממערב לקיר הגדול, ומה קורה ממזרח, זאת אומרת המבנה הנוסף. פה הייתה מפולת שאנחנו חפרנו וחפרנו וחפרנו במשך כל החודש ולא הגענו לתחתית עדיין. אנחנו בעצם מבינים שיש לנו פה חדר, זה החדר, כן, אחרי שהוצאנו הרבה מאוד אבני מפולת ויש לנו עוד, הוא מאוד, ההשתמרות של הקירות מאוד גבוהה, זאת אומרת, יש לנו פה בנייה במדורגים, מדורגי שילה. המבנה הזה, שליד המבנה הסמוך, הרצפה שלו נמוכה
לפחות חצי מטר, לפי דעתי יותר, מהמבנה שלידו. וכאמור, לא הגענו עדיין לרצפה. בתוך החדר, בתוך האבנים, בין האבנים של המפולת, הרבה מאוד שברים של קנקני שפת צווארון. אנחנו יכולים לראות פה אחד מהם. וגם פה פוטנציאל רפאות מאוד גבוה. למה כאן הכלים מרוסקים ובחפירה הקודמת הם לא היו? כנראה שכאן אנחנו מדברים על מבנה שגם הייתה לו קומה שנייה, היה הרבה מאוד אבנים, ובהתמוטטות של המבנה בעצם הם ריסקו את הקנקנים, מה שגורם לכך שהקנקנים מרוסקים, אבל הם שלמים. בניגוד למה שהיה לנו בצד בחפירות הקודמות, שהם באיזשהו שלב נחתכו בגלל פעילות מאוחרת, כאן הם נשארו, אני חושבת שיש סיכוי טוב לרפאות שלמה. אז זה לגבי שני המבנים האלה. עכשיו אמרנו שרצינו לראות גם את המשך החומה, נכון? איפה אנחנו נמצאים? פה רק אתם יכולים לראות את העומק של החדר המדובר. וכמו שאמרתי לכם, חיפשנו את המשך המבנה וחיפשנו את המשך החומה, מצאנו את שניהם, אני משאירה לכם להחליט לבד מה הטונות ומה המלוכה, אבל הנה, כאן אנחנו יכולים לראות את המשך החומה, אנחנו מדברים על, תפס רגע, זה החומה שנחשפה בעבר ואנחנו רואים פה את ההמשך שלה. זה אולי לא כל כך ברור לכם, פה כנראה היא עושה איזושהי פינה, עדיין לא ברור לחלוטין. והנה אפשר לראות אותה גם במבט מהצד. כשחשוב לי לראות בתמונה הזאת את החתך הזה. חתכים מספרים לנו סיפור, והסיפור שיש כאן הוא סיפור מאוד מעניין, גם על החומה והחלקלקה שהייתה לידה, וגם על ההרס של החומה, ומה קרה פה אחר כך. מה הסיפור? אם נסתכל על החתך הזה רגע מקרוב, הקו האדום הזה מראה לנו את פני השטח לפני שבאנו לחפירה, ומתחתיו אנחנו יכולים לראות איזושהי שכבה אפורה קצת כזאת, ומתחתיה כמה שכבות נטויות, כשהשכבה הזאת היא לבנה חומה מאוד מאוד דווקתית, השכבה הזאת היא חומה אדומה עם הרבה מאוד חומר לבנים בתוכה, והשכבה הזאת לבנה עם הרבה מאוד אבנים, חתיכות קטנות קטנות של אבנים שהיה מאוד קשה לחפור, ושלוש השכבות האלה נחתכות כאן על ידי מילוי אחר מאוחר שיורד עד החומה. אז מה הסיפור? איך כל הדבר הזה יוצר לנו סיפור? צריך לדמיין כאן את החומה המתנשאת לגובה רב, בסדר? היא הייתה הרבה יותר גבוהה, ואל החומה נקשה חלקלקה. עכשיו החלקלקה לא הייתה אחידה, היה בה כל מיני שכבות שהתגלו בחפירות, בחתך המפורסם שפינקלשטיין עשה בחלקלקה, וגם פה אנחנו ראינו בעצם את הקצה של השכבות האלה, כשאנחנו עוד לא ירדנו בתוך החלקלקה, יש לנו עוד לאן לרדת. לימים, פני השטח, באיזשהו שלב, הקירות גם נהרסו, ואיך הם נהרסו? אנשים פשוט באו לפה, ראו את האבנים האלה, רצו לקחת את האבנים לבנייה יותר מאוחרת, ושדדו את האבנים האלה. לדבר הזה אנחנו קוראים תעלת שוד, כי בעצם היא חותכת את השכבות הקדומות וגונבת את הקירות, את האבנים של הקיר הקדום. לאחר מכן, פני השטח קצת ירדו, הוסרו בצורה טבעית, בצורה מלאכותית, ואחר כך הצטרף אלינו המילוי שיש לנו כאן. אז זה מה שיש לנו, כן? ובסוף שכבה נוספת מלמעלה. אז זה הסיפור שהחתך הזה מספר לנו, וקצת רציתי לחשוף אתכם לאיך הארכיאולוג חושב. בכל אופן, אז אם נראה לכם שזה קצת מוזר כל הסיפור הזה של החלקלקה, אז אני מזכירה לכם את התמונה היפה הזאת בחתך בשטח D של פינקלשטיין, שרואים את כל השכבות, כמה שהן בצבעים שונים ובמרקמים שונים ובמאפיינים שונים, הכל בשביל לתמוך, לחזק את החומה ולאפשר זרימה טובה של המים שלו בלי הרבה לחץ על הקיר. אז זה לגבי שני הדברים שמצאנו, שחיפשנו ומצאנו, אבל יש גם דברים שלא חיפשנו ומצאנו, כמו למשל, המתקן הזה, מתקן מטוייח שבנוי על גבי החומה, כן? אלה שתי אבנים ששייכות לחומה, ועליה בנוי מתקן מטוייח מאוחר מהתקופה הרומית, וכאן יש לנו מתקן נוסף, עוד מעט נראה אותו מקרוב. הנה המתקן הזה המטוייח שיושב על גבי החומה, זה קשור למה שאמרנו מקודם, שבתקופות מאוחרות שדדו את אבני החומה,
ואז שוב החומה, היסודות של החומה חשופים ואפשר לבנות עליהם דברים נוספים. המתקן הזה כנראה קשור למשהו רטוב, אולי למים, כי הוא מטוייח בטיח הידראולי. וכאן אנחנו מצאנו גם כן צמוד לתוואי החומה בריבוע הצפוני מזרחי שלנו איזשהו מבנה אליפסי שאנחנו עדיין לא יודעים מהו, אבל עליו יש הרבה מאוד חרסים מהתקופה הרומית, ואנחנו העלינו איזושהי השערה שאולי זה קשור בכבשן של בית יוצר, אבל באמת מוקדם להכריע ולהחליט מה זה הדבר הזה. יכול להיות שזה בכלל מבנה קדום יותר, ממבורה או משהו כזה מהתקופה המקראית. אז זה לגבי הממצאים שהיו לנו בעונה הזאת בשטח הזה, ואני, אהרון ביקש ממני שאני גם אספר על הממצאים מהחפירה שהוא ניהל יחד עם ABR, הארגון האמריקאי שחופר פה כבר כמה שנים באתר. אז אהרון השנה הצטרף לחפירות, לניהול החפירות האלה, ונתן לי את המידע. אנחנו מדברים על שני אזורים שהם חופרים. אזור אחד כאן, שזה אותו שטח D שהזכרנו עם החתך בחלקלקה, למעלה יש לו כמה ממצאים מאוד מעניינים, זה שטח D, וכאן יש לנו את שטח H, שזה החומה וחפירה בתוך החומה ומחוץ לחומה עם ממצאים מעניינים. נתחיל בתיאור הממצאים בשטח D. שטח D זה בעצם, אנחנו רואים פה את החומה, ועל החומה, זה אני יכולה להגיד לכם מהממצאים של העונות של העונה הקודמת של פינקלשטיין באתר, יש לנו כאן מילוי בעצם איזושהי שפוכת מתקופת הברונזה המאוחרת, כן, החומה היא מתקופת הברונזה התיכונה. השפוכת מתקופת הברונזה המאוחרת, ואל תוך השפוכת הזאת נחפרו ממגורות מתקופת הברזל אחת. המטרה של המשלחת הזאת שרצתה לחפור פה היא בעצם לא להעמיק מעבר למה שכבר חפרו, אלא להסיר את הבנקטים, מתוך הבנה שהשפוכת הזאת של תקופת האלבי היא מאוד מאוד עשירה בממצא. אז הם אמרו, וואו, נורא מסקרן, מעניין מה יש פה בשכבות האלה, במיוחד שהם גם שיערו שאולי זה קשור איכשהו למשכן שילה. ובתוך בעצם הבנקטים זה הגבולות בין הריבועים, בסדר? נשאר אפר בגבולות בין הריבועים, ואותם הם חפרו ומצאו באמת ממצאים מאוד מאוד מעניינים. חלקם נשלחו לרפאות, אנחנו מקווים שירופאו. מכלול הכלים שיש במכלול מסוים הוא הרבה פעמים יכול לספר לנו סיפור. למשל, מכלול שאין בו קנקני אגירה, אבל יש בו רק קערות, קובעות, כלים קטנים ויותר יפים ומיוחדים, מעיד הרבה פעמים על פעילות שקשורה לפולחן. ולכן כבר פינקלשטיין הציע שזאת שפוכת של פעילות דתית, פולחנית, שהייתה בתקופת הברונזה המאוחרת באתר. זאת אומרת, גניזה של המקדש של אותה תקופה. ובאמת גם בחפירות הנוכחיות, סליחה, יש פה את תמונה ממש יפה שלא רציתי לפספס, של שלום קבלר, שאתם יכולים לראות גם על השלט באתר, שרואים פה איך הממגורות של תקופת הברזל חפורות אל תוך המילוי הזה, שזה בעצם השפוכת של תקופת הברונזה המאוחרת. והנה חלק מהממצאים שהתגלו בתוך השפוכת הזאת, פריטי זהב, זה התגלה כבר בחפירות פינקלשטיין, וכל השאר התגלו בחפירות של החדשות, וזה בהחלט ממצא מעניין ומחזק את ההשערה של פינקלשטיין לגבי המבנה. עכשיו משהו לגבי שטח H1, להגיד לכם שהבנתי הכל לגבי הסטרטיגרפיה שם, עוד לא, צריך עוד לעבוד על זה ולנתח את זה, אבל בגדול יש פה את כל התקופות שאתם רואים כאן, מהתקופה הביזנטית ועד תקופת הברונזה הקדומה. אחד המבנים המעניינים זה המבנה הזה שאתם רואים פה, שרוב הקירות שלו הם סגולים, זאת אומרת מתוארכים לתקופת הברזל, אם כי חלקים הם גם מתוארכים לתקופה הרומית הקדומה, ולא כל כך ברור בעצם ממתי היסודות, איזה קיר שייך לאיזה מבנה, אבל סקוט סטריפלינג הציע שזה אולי שייך למשכן, בגלל שזה מתקופת הברזל. ויש לנו מבנה נוסף, קודם כל עוד דבר מאוד מאוד בולט בשטח הזה שכבר, שהוא לא חדש, כן? אתם כבר יודעים מהעבר, מחפירות הדנים בפינקלשטיין, שלצד החומה יש לנו הרבה מאוד חדרים, חדרי מחסנים של תקופת הברונזה התיכונה, ששייכים לאותה בנייה ציבורית
מתוכננת ומסיבית באתר. מבנה אחד שאי אפשר להתעלם ממנו זה מבנה שנמצא מחוץ לאתר, אתם רואים פה את הקירות הצהובים שמתוארכים גם כן לתקופת הברונזה התיכונה. מבנה מאוד מעניין, עם אומנות מאוד רציניות. במבט ראשון, לפני החפירה האחרונה, חשבנו שמדובר במבנה מתקופת הברזל, כי הוא גם כן דומה בבנייה שלו מבחינת האומנות, העמודים, למבנים האחרים שאנחנו מכירים מתקופת הברזל. אם כי בעונה האחרונה התגלה שם רק ממצא מתקופת הברונזה, והחופרים ארון וסקוט מתארכים אותו, את המבנה עצמו, לתקופת הברונזה התיכונה. מה הוא עושה שם? אנחנו לא יודעים, זה לא שזה פעם ראשונה שאנחנו מוצאים בנייה מתקופת הברונזה התיכונה מחוץ לאתר, אבל, סליחה, מחוץ לחומות, אבל זה מבנה מאוד מאוד מסיבי, מאוד מרשים, מאוד מסקרן. אז זה לגבי החפירות האלה. רגע לפני סיום אני רוצה להגיד תודה קודם כל לכל הבני נוער שהשתתפו בחפירה והחיילים והמתנדבים הרבים שהגיעו. היו גם משפחות שהגיעו בצורה כזאת אקראית והשתלבו בחפירה במידת האפשר וכמה שאנחנו יכולנו לתת להם. והבני נוער באמת בלעדיהם, בלי ידיהם שביצעו את העבודה הזאת והמסירות שלהם סבלנות, כל זה לא היה קורה. אתם יכולים לראות את התמונה הזאת שזה מהיום הראשון של החפירה, ממש ממש בפני השטח, ואנחנו הגענו לעומקים רבים ולממצאים רבים. זה קצת תמונות הווי מהחפירות. וכמובן תודה לשילה הקדומה ולכל הצוות שעזר בעצם, שכל החפירה הייתה המון שיתוף פעולה בין קמ"ט ארכיאולוגיה ושילה הקדומה מבחינת העסקת העובדים, גיוס העובדים, עמיחי שגויס לצורך העניין, אז באמת תודתי נתונה לכולם. תודה רבה רעות, ממש מרתק. נמשיך לעקוב אחרי פועלך, שהולך וחושף את דברינו המפואר.